אין לכם מתנה גדולה בעולם יותר מאדם שהוא בוטח בהשם. בוטח בהשם זה אחד שיודע, אני בידיים שלו. אדם שיודע שהוא בידיים של בורא עולם, הוא לא מחניף לאף אדם. חנופה זו מכה. לצערי הרב, אני רואה הרבה אנשים שקוראים לעצמם דתיים, אבל כשהם רואים כסף, כשהם רואים כבוד, כשהם רואים עוצמה, הם מחניפים לך ברמה מטורפת. למה אתה מחניף נשמה? למה אתה מוריד מערכך? אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. אדם שיש לו ביטחון בהשם לא רואה ממטר. מכבד אדם כן. לכבד כל אדם צריך לכבד. אבל להחניף למה? אני עכשיו אבוא אליו וגיד לו, אחי, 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 כשאני יודע שהוא עושה מעשים רעים, ואני רואה את זה לפעמים, בן אדם שמתנהג בצורה בזויה, ואנשים כולם סביבו, אחי, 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 מה אתה אומר לו, אחי, הבן אדם הזה בזוי, הוא פוגע באנשים, הוא גונב אחרים, הוא רוצח אחרים, ואתה מחניף לו? קט חנפנים אומרת הגמרא לא רואה פני שכינה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותם. אדם מחניף, אתם יודעים למה? כי הוא שוכח שיש בוס בעולם. יש בוס בעולם, אתה לא צריך להחניף כדי לקבל כלום. מה שיגיע לך, יגיע עד אליך. ותדעו לכם, אחים יקרים, אני יכול להגיד לכם, על בשרי ראיתי. אין לכם מושג, יכולתי לקבל תפקידים של הרבה, להיות דיין. אני לא נעים לספר סיפורים אישיים. יכולתי היום להיות דיין, השתבח שמו לה, דיין מקבל 30,000 שקל בחודש. ולא לדאוג, יש לי חבר שנהיה דיין, אמר לי, אני כבר לפרנסה לא דואג יותר, גמרנו. 30,000 שקל משכורת לחודש, רכב צמוד, פנסיות של מדינה, הוא מקבל משכורת של שופט. יכולתי להיות דיין. אבל בשביל להיות דיין, הייתי צריך להחניף לבני אדם. לך לזה ולך לזה, ותהיה בקשר עם זה, ותרצה את זה, ותעשה את זה. וברוך השם שלא נהייתי דיין. דיין זה טוב, אבל לא הייתי עושה זיכוי הרבים. לא יכולתי לעסוק בדבר שכל כך בורא עולם רוצה, ושאני מאוד אוהב גם. אז השם אמר לך, וזו הסיבה שלא הלכתי לשם. בורא עולם ייתן לי פרנסה, כשלא, אני לא אצטרך להחניף לאף אדם. אני הולך עם השם יתברך, עם האמת. כלומר, אני אכבד כל אדם. אבל אם אני אצטרך עכשיו, וזה קורה לי המון, אתם לא יודעים כמה פעמים. הרבה אנשים, אתה יודע, שמעורים בפוליטיקה, יש חתונה של פלוני אלמוני, תבוא לחתונה, כי יראו אותך שם, אתה תהיה מחובר לזה וזה, וכמובן אתה תהיה מספר אחד בתור לכל תפקיד חשוב שיהיה במדינה. אני לא אבטל שיעור בשביל ללכת לקבל כבוד או להתחבר, כי אם הגיע לי תפקיד מסוים, הוא יגיע עד אליי. אם השם גזר עליי שאני אקבל תפקיד מסוים, הגיע עד אליי, עד אליי. אני לא צריך לעשות דברים לא טובים ולא נכונים, לפי אמות המידה שלי בתור יהודי מאמין, כדי להגיע למה שאני רוצה להגיע.